היי נוגה, מה יש עכשיו בטלוויזיה? את מה? זה מונדיאל. מונדיאל, מה זה מונדיאל? משחק כדורגל. ומי משחק בו? מי משחק? את לא יודעת מי משחק? מי לא משחק? ישראל. ישראל? למה ישראל לא משחקת? כי תמיד מפסידה. תמיד מפסידה? אוי ואי ואי. ואיזה קבוצה את מכירה שלא מפסידה? ברצלונה. ברצלונה. ואיזה קבוצה בישראל היא לא מפסידה? והם בצבע אדום? שנייה. הפועל תל אביב, נכון. ואת מכירה איזה שיר של הפועל תל אביב? כן, אבל אני זוכרת רק את ההתחלה. אז תשאירי רק את ההתחלה. כן. בבקשה. הנה הם השדים האדומים, הפועל תל אביב, הפועל תל אביב. כל הכבוד. כל הכבוד נוגה.